60 שניות עם זיגי. מה הרגע הכי גדול בקריירה שלך ביוטיוב? יש שני רגעים הכי גדולים ביוטיוב. אחד בקורונה שהייתי עושה 4 שידורים והשיא צופים שהיה לפני שנה וחצי, 36,600, זה פיק לא נורמלי. אין לי 600. האם יש לך משהו שעשית במהלך הקריירה שאתה מתחרט עליו? יש משהו אחד ואני לא אפרט עליו. האם אתה חושב שיוטיוב יישאר פה לתמיד? יכול להיות, החיים הם דינמיים, אתה רואה מה קורה עם כל שאר הרשתות, פעם זה חזק, פעם זה חזק. אם לא היית עושה יוטיוב, מה היית עושה? אין לי שמץ של מושג, אבל בתחילת היוטיוב הלכתי ועבדתי בחומוס 3 ימים. רק 3 ימים. ואז אמרתי לעצמי שאם אני ממשיך שם, אין יוטיוב. תן לי 3 תכונות שמלוות אותך כל החיים. נאמנות, התמדה ורומנטיקן. זיגי רומנטיקה. כן, אני מת על רומנטיקה. מה החלום שלך? להקים משפחה. למה התחלת יוטיוב? כל החיים שלי שיחקתי במחשב, אמרתי בוא ניקח את זה צעד אחד קדימה וננסה להצליח בזה. מי המודל לחיקוי שלך? בעבר היה לי, כשהתחלתי, דוקטור דיסרספקט, ברגע שהיית נכנס לשידור שלו, היית נכנס להופעה. היום אין לי שום מודל לחיקוי כרגע. תן את הטיפ הכי טוב שלך ליוטיובר מתחיל. התמדה, לא להפסיק ולרצות בגדול. וזה היה 60 שניות עם זיגי.